כהורים לילדים בצהרוני הגנים ובתי הספר, כולנו רוצים לדעת שבזמן שאנו עסוקים בעבודה, הילדים שלנו בידיים טובות, נינוחים, שבעים וחווים חוויות טובות. ובדיוק בשביל זה, אנחנו כאן. רשת צהריים טובים. ובכן, מאחורי כל צהרון, ברשת צהריים טובים, מבית החברה למתנסים, ישנה שרשרת ארוכה של גורמים מקצועיים אשר דואגים שילדיכם יקבלו את היחס והתנאים הטובים ביותר. הכל מתחיל במבנה הצהרון עצמו. פעילות הצהרון מתקיימת לרוב במבנה גני הבוקר ובתי הספר, ובכך יוצרת המשך ישיר וקשר רציף עם מערכות החינוך הפורמליות, וכן שומרת על פעילות יומית רציפה עבור הילדים. צוותי הצהרון שלנו מודרכים לאורך השנה על ידי רכזת הצהרונים היישובית במתנס ועל ידי מדריכות רשת צהריים טובים. הצוותים מקבלים כלים שיעזרו להם להפוך את שעות הצהריים לבטוחות, מעשירות ומהנות עבור הילדים. וכדי להבטיח ששעות הצהרון יהיו הזדמנות חינוכית של ממש, אנו מציידים את מדריכי הצהרונים לאורך כל חודשי השנה בתוכנית עשירה הכוללת סיפורים, שירים ועבודות יצירה מותאמות לגיל הילדים וברוח התפיסה הערכית המאפיינת את החברה למתנסים. הצוותים שלנו אוהבים גם לפתח את התוכן ולהעשיר אותו על בסיס ניסיונם והיכרותם עם הילדים. האם זה מספיק? לא עבורנו. רשת צהריים טובים מפעילה מנגנון פיקוח ארצי המבצע תצפיות בצהרונים לאורך כל השנה כדי להטמיע את נוהלי ותפיסת העבודה ברשת ולהבטיח שיפור ולמידה מתמדת מבטיחות דרך התכנים המועברים ועד אקלים מיטבי בצהרון. ומה עם ארוחת צהריים? אומרים שהצהרון צועד על קיבתו. אז כשזה מגיע לתזונה, אנחנו דואגים שילדיכם יהנו מתפריט עשיר, בריא וכמובן טעים. ספקי ההזנה שלנו נבדקים באופן שוטף ומקבלים הנחיות צמודות מדיאטנית הרשת. אז עכשיו, כשאתם באים לקחת את ילדיכם מצהרון רשת צהריים טובים והם מחכים לכם עם חיוך, אתם בטח יודעים למה. רשת צהריים טובים, מבית החברה למתנסים, הטוב ביותר לילדיכם.